שבוע שעבר הראה ההילולה הגדולה של אדוננו בר יוחאי במירון, וכל העליונים שמחו וכל התחתונים שמחו, והיה שם פשוט אסון שקשה מאוד להכיל אותו. אנחנו עמומים, חרדים וכואבים מעמקי נפשנו על הדבר הזה שקרה, והמים לא מפסיקים לזרום מהעיניים. מי שרואה את התמונות של ההרוגים רואה ממש פנים של מלאכים, ממש אתה רואה אותם, איזה אנשים מדיני נפש נקטפו בדמי ימיהם, ורובם צעירים, רובם אפילו לא הצליחו להביא, אפילו לא הביאו ילדים, לא השאירו זרע קודש אחריהם. ולאן הם הלכו? לאן הם הלכו? מה הלכו? לאיזה משחק ביום שבת בטדי? לאן הם הלכו? גם אם זה היה קורה חס ושלום בטדי, לחילונים היינו בוכים. היינו בוכים. וגם אם זה היה קורה באיזה מצעד בשנקין, שחס ושלום היה קורה שם, גם עליהם, על אחים שלנו הרחוקים, גם היינו בוכים. אבל לאן אלה הלכו? לאן הלכו? להידבק בהקדוש ברוך הוא? לפגוש ברבי שמעון ובסוף פגשו במלאך המוות? זה לא נתפס, זה בכלל לא נתפס. ואם היה אחד שהוא חוטא בשבת ובקרת, אז היינו אומרים, טוב, אתה יודע למה זה קרה? החוטא בעל עונשו, הלכו לעשות עבירות ביום שבת, אז בבקשה. אבל הם בסך הכל רצו להידבק בבורא, בסך הכל רצו לשמוח בהילולה שרבי שמעון בעצמו מצווה לשמוח בה, כמו שכותב בשער הכוונות דף פי זין. מדוע הוא אומר נחם ביום שמחתנו? הוא אומר את זה לרבנו הארי על רבי אברהם הלוי ברוכים, אמור לו בקרוב יישב בנחמה. ומה קרה? זה התקיים בנו. 45 פעמים התקיים בנו, בקרוב יישב בנחמה. איך רבי שמעון נתן לזה לקרות? אני לא מבין, איך רבי שמעון נתן לזה לקרות? הוא מחיה מתים, אמרו על זה גמטריה שלו גם, מחיה מתים. והוא פוקד עקרות, והוא בשמיים ממעל גדול ועצום, מה שהזוהר כותב עליו דברים עצומים ונוראים, זוהר ויחי. תפתחו את הזוהר ורש י' ח', את הפטירה שלו זוהר ויחי, רש צדיק ו', זוהר האזינו, זוהר איתרו פי ו', זוהר תרומה קוף ממתה. כמה משבחים החכמים את רבי שמעון לאורך הזוהר, על הקדולה שלו, על העוצמות שלו. הרי חזל אומרים בחולין דף ז', גדולים צדיקים במיטתם יותר בחייהם. אז אם הוא באמת כזה צדיק גדול בחייו, עשה כאלה אותות ומופתים, עד שרבי יוסי שם בזוהר קוף ממתת עמוד ב' בזוהר תרומה, בוכה עליו, אומר אתה חי ואני בוכה עליך, מה נעשה כשתיפטר מהעולם? אז הוא הבין שאנחנו מפסידים אותו, צדיק שעזב לדורו עזב, דף תתווה במסכת מגילה. אז אנחנו מצטערים על הצדיק שעזב אותנו, אבל בכל מקרה צדיק במיטתו נקרא יותר גדול מאשר בחייו, הוא יכול לפעול הרבה יותר. אז איפה הגדולה של רבי שמעון בר יוחאי שהלכו אותם, אותם הצדיקים, 45 צדיקים במוות שלא עליכם, לא עלינו, שהוא לא נתפס בשכל? אם היה במחבל ועוד הורג אותם, עוד היה לנו אצבע להאשים. מה נעשה? מה נעשה? כשאנחנו שומעים דבר כזה, אנשים מתערערים באמונה ושואלים שאלות. אני מבין ששאלות אפשר לשאול, בסדר, אנחנו אנשים קטנים, אבל צריך להבין מה היה כאן ומה הקדוש ברוך הוא, מה רוצה מאיתנו. אז השאלה היא קודם כל, איך יכול להיות שקרה כזה אסון שהוא צובט את הלב? אתה רואה את ההורים באיזה שברון הם נמצאים, בסך הכל לקחו את הילד לראות מה זה הילולה, שהילד יספוג אהבת השם, יראה כמה חצי מיליון איש נמצאים שם ורוקדים לכבוד התנה ושרים לכבודו. אז הילד רואה, זה עושה לו רושם, גם כי יזקין לא יסור ממנה. אז איך מאבד אבא את הילד שלו בכזה אסון? מה תגיד לו? מה תענה? מה תענה? וכמה אנשים באים ושואלים אותי שאלות, למה, למה, מה היה כאן, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, מה קרה, איזה חורי אף גדול ונורא, מה שלא הרגה הקורונה, הרג האסון הזה, וזעזע את כל העולם היהודי מקצה לקצה, בארץ ותפוצות הכולה, כולם עמומים, חרדים, כואבים,
נדעמים מהדבר הזה שלכאורה לא היה צריך לקרות, וזה שזה קרה, יש כאן שאלה וסימן שאלה עצום, מה היה כאן? אז יש ארבע דרכים להתמודד עם זה. אני חושב שארבע אופנים יש להתמודד עם זה, כל אחד בוחר לעצמו איזה אופן להתמודד. האופן הראשון זה לחפש אשמים על הארץ מתחת. שמע, מדינת ישראל אשמה בזה. למה המבקר של המדינה בשנת 2008 נתן להם דוח שהמקום הזה במירון לא מסוגל להכיל אלא 3,000 איש בלבד? איך הם נתנו לזה להמשיך לקרות ולא שמו מחסומים ועצרו את כל העולים לרבי שמעון בר יוחאי? טוב, אז מה אתה רוצה מהמדינה? כולם רוצים לעלות לקבר של רבי שמעון. כולם רוצים לעלות? אם היה המחדל הזה בתל אביב, הם היו נותנים לזה לקרות? מה הם היו עושים? מביאים את 200 מיליון שקל מהקופה הציבורית, מביאים תחפורים, מיישרים את השטח, מגדרים, עושים את זה את המקסימום בטיחותי שהם יכולים. אז מה קרה? למה השאירו את זה ככה? אפשר להאשים את המדינה, ואפשר להאשים גם את המשטרה. מה פתאום שמתם מחסומים ויצרתם לחץ כזה עצום שאי אפשר היה, אנשים לא יכלו להשתחרר שם. נרמסו כמו שרומסים הענבים בגת, אנשים שם נרמסו. ואני שמעתי שהיה שם אחד אמר שמע ישראל עם החבר שלו, והחבר שלו לא הספיק להגיד אחד וכבר נפח נשמתו. מה? והיה ילד קטן, אני שמעתי ממנו שהילד הקטן היה ליד אבא שלו ואמר לו אבא אני מת, אבא אני מת, ואבא מסכן רצה עם הגוף שלו לגונן על הילד שידרסו אותו, ולא היה יכול לקום מהמסה של האנשים שנשכבה עליו. מה זה? מחריד הדבר הזה, מחריד. לאן הגענו? מה עשינו עד כדי כך? ודאי שיש דין ויש דיין, ודאי עשינו. ואוי ואבוי מי שיגיד מנהגו של עולם. כותב הרמב״ם, מי שיגיד מנהגו של עולם הוא אכזרי. זה לא מנהגו של עולם, הוא אכזרי. יש כאן איגרת לכל יהודי בעולם, חילוני, דתי, חסידי, אשכנזי, ספרדי, כולם קיבלו איגרת לדואר שלהם בתוך הלב שלהם ביום חמישי האחרון מה שהיה שם. ואוי ואבוי שאתה לא תפתח את האיגרת הזאת ותתחיל לפעול ממה שכתוב שם. אז הכי קל להאשים את הארץ מתחת, בוא נאשים את המדינה שלא ידעה לנווט את הדברים כמו שצריך. הרי יש שם 500,000 מבקרים, 500,000 מבקרים באותו לילה. אני לא מדבר מה שהולך שם, אני הייתי שם במירון לפני איזה חודש, הייתי במירון סתם יום שישי אחד בבוקר, התפללתי שם מפוצץ, לא היה מקום אפילו לשבת, לא היה מקום לעמוד שם, סתם יום שישי רגיל, לא תגיד ל"ג בעומר, לא תגיד הילולה, לא תגיד ראש חודש, כלום, מפוצץ עד אפס מקום. מה? אתם רואים שמדובר פה על מרכז תיירותי מהגדולים במדינה. יש שם לפי הסטטיסטיקה מבקרים יותר מאשר בכותל. אז מה, אתם בתור המדינה, מדינה יהודית, לא ככה הכריז בן גוריון? מדינה יהודית בארץ ישראל. אז אם זה מדינה יהודית, אז את המקומות הכי יקרים שלנו, שבאים שם האנשים, הרי זה גלגול משה רבנו, זה ניצוץ משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי. משה רבנו, השם לקח את הקבר שלו, ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. נעלם הקבורה שלו. הוא לא היה מעשרה צדיקים שנכנסו לגן עדן בחייהם. הוא מת כאחד האדם, יען, אשר לא קידשתם את שמי לעיני בני ישראל, לא תביאו את העדה הזאת אל הארץ אשר הבטחתי. ומת מיתת נשיקה, כמו שאומרת הגמרא שבת נוני בבא בתרא י"ז. אז מת משה רבנו, אז תן לנו לפחות את הקבר שלו. גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שאם והיה והיה קברו של משה מתגלה, היו הולכים אליו בכל הצרות והיו נענים. אז הקדוש ברוך הוא העלים את הקבר שלו וקבר אותו מול בית פאור. למה? פאור זה עבודה זרה, שטן מקטרג. כל פעם שפאור רוצה לקטרג, רואה את הקבר של משה רבנו, back off, הולך אחורה. ככה משה רבנו חי, אין במיטתו הגן על עם ישראל, אין בחייו הגן על עם ישראל, אתה שנחת אתם ואימיין מכן אינם משריפך אשר כתבת, ואין במיטתו הוא מגן על עם ישראל מהקטרוג של פאור. נו, זה גם הטעם שליבי אומר לי, למה רבי מלובביץ' לא עלה לארץ ישראל להיקבר כאן? אין כמו הקבורה בארץ ישראל. האפר של ארץ ישראל מחפר.
כתוב חיפר אדמתו, ארנינו גויים עמו וקידם עבדיו יקום, נקם ישיב לצרם וחיפר אדמתו עמו. סוף פרשת האזינו, זה השיר, השיר של משה רבנו, האזינו השמיים. הפסוק האחרון, קידם עבדיו יקום, יקם ישיב לצרם, חיפר אדמתו עמו. האדמה של ארץ ישראל מחפרת. עבודה רבי נתן אומר, כל הקבור בארץ ישראל כאילו קבור תחת המזבח. איי, אבל לא קוברים, וכתוב שם כל הקבור בירושלים, כאילו התחפרו לו כל עוונותיו. אז מה, לא קוברים בירושלים, שלא לטמא עושה טהרות, אלא תחום שבת בכלל ירושלים. אז הר הזיתים נחשב בכלל הכפרה הזאת. ועוד שאני הייתי ברב בארצות הברית במיאמי, קברנו שם איזה זקן אחד שהלך לבית עולמו. אז החברה קדיש, הפעם ראשונה שקברתי מישהו בתור רב, אז החברה קדישה הביאו לי סקית עם חול של ארץ ישראל, אפילו לא ידעתי על המנהג הזה שם. הביאו לי סקית עם חול לפזר קצת מלמעלה ועל הארון מלמעלה, כי החול של ארץ ישראל מחפר. תפתחו כאן את הדף האחרון בפרשה ויחי בזוהר. אומר שם על הפסוק וישים אותו בארון במצרים. בחוץ לארץ קוברים בארונות. ארץ ישראל, האדמה המחפרת. האדמה הזאת שנאמר, העם הזה היושב עליה נשוא אבון, לא רק מחפרת במוות, מחפרת גם בחיים. למה רבי מלובביץ' לא בא להיקבר פה? אז אני אומר, אולי הוא הרגיש שיש איזה קליפה בחוץ לארץ, שהוא ידחה אותה כמו שמשה רבנו דוחה את הקליפה של פאור, גם הוא. אולי טעם אחר, כמה מבקרים יש שם בבית כברות שם אצלו? מלא בקווינס. אני הייתי שם כמה פעמים בבית כברות איפה שהוא קבור, אתה מרגיש כמו ירושלים, אתה מרגיש את השכינה, אתה מרגיש אוויר אחר שם, משהו מדהים, מדהים. אז אולי הוא רצה להיות כמו מגדלור בחייו, הוא רצה להיות גם מגדלור במותו. כמה צדיקים יש בארץ ישראל? ככה. כמה צדיקים קבורים בחוץ לארץ? ועוד בארצות הברית? יש, אבל לא כל כך הרבה, וגם אם יש, לא מפורסמים. אז הוא רצה שיבואו אליו, יתפללו אצלו במותו, כדי שהוא ילך יתפלל מעל כיסא הכבוד. אז אתה רואה, יש כאלה שרוצים להיקבר כאן ארץ ישראל, האדמה שלה מחפרת. אז משה רבנו בסוף הוא לא נכנס לארץ ישראל, והתפלל תקטו תפילות, דף יהודה למסכת סוטה, עד שאמר לו, בס, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, מספיק, לא רוצה לשמוע. טוב, אז למה נתת לו להתפתל 515 תפילות כמניין בית חנן? אומרת הגמרא במסכת יבמות, דף סמך ג', מתווה הקדוש ברוך הוא לתפילתן של צדיקים. לכן נתן לו, נתן לו, נתן לו. אם משה היה מתפלל או תפילה אחת, היה שובר מידת הדין והיה נכנס. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא ייכנס. למה? שכשיהיה צרות לא ילכו אליו והוא יענה. אז את משה רבנו העלים את הקבר, אבל הקבר של הניצוץ שלו, של הגלגול שלו, שזה היה רבנו שמעון בר יוחאי, לא העלים מאיתנו. נתן לנו את הקבר שם לראות ישועות וסיפורים שיש שם. הנה הייתי שבוע שעבר בארצות הברית, מי שלקח אותי לשדה תעופה סיפר לי שהוא היה עקר 20 שנה, עקר, לא יכול להביא ילדים. הלך, ליל טבילה של אשתו היה, הלך, בא במיוחד מארצות הברית, גר במנהטן, בא במיוחד, הלך לרבי שמעון, אמר לו רבנו, אם אתה עושה שאשתי תיפגד היום, בלי רופאים, בלי תרופות, בלי כלום, אני קורא לילד שמעון ועושה את החלקה פה אצלך. אותו לילה נפקדה. ולא סיפור מלפני 200 שנה, מספר לכם מכלי ראשון, זה שלקח אותי לשדה תעופה, מה סיפר לי. נו, אז מה, אתם לא רואים? לא, אין פה יד השם, מה, 20 שנה פתאום עכשיו התעברה, נפקדה בדיוק, שהוא התפלל אצל רבי שמעון? אז מה היה כאן? מה היה? למה המדינה לא לקחה אחריות לסדר את כל השטח שם, מרכז תיירותי אפילו יותר גדול מהכותל המערבי? אם אתם תראו את השירותים שם, זה זוועה. אני רוצה לראות שבטדי השירותים יהיו כמו השירותים שם. ראית? כמו בהמות, חוץ מהכבוד של כולם. כמו בהמות הפשירותים שם. למה? מה יש? מה, בגלל שזה קשור לדת? מה? איפה משרד הדתות? איפה כל העיירות? איפה הפיתוח? למה? זה הכל הקדשים? אז יש כאן סכנת נפשות של ממש? אז זה דרך אחת להתמודד עם כל הצרה הזאת וכל העניינים? להאשים את המדינה, להאשים את המשטרה. מה יעזור להאשים אותם? אין לנו מה לחפש, להאשים אף אחד. אבל זה דרך אחת. יש כאלה שמנסים למצוא אשמים, אז הם אשמים שלא פיתחו את השטח, לא ראו את הנולד, והגם שהתריע על זה מבקר המדינה ב-2008, הם בחרו להתעלם למרות שכתוב לא תוכל להתעלם, התעלמו וחיכו לאסון הזה. כל שנה קורה נס, כל שנה שם זה נס. אם הייתם שם בלג בעומר בפק טיים, כשזה מפוצץ, אנשים צפים באוויר, לא נוגעים אפילו ברצפה. אז פעם אחת לא היה נס, כולנו מזועזעים, כולנו חרדים ועמומים על פעם אחת שלא היה נס.
ולמה לא ידענו להגיד תודה על כל הפעמים שכן היה נס? קדוש ברוך הוא עושה ניסים לעם ישראל, החיה אותם. הרי באמת המקום הזה לא מסוגל לסבול כל כך הרבה אנשים. זה פלא עצום. אז זה דרך אחת להתמודד, אמרנו ארבעה דרכים, דרך אחת להאשים את המדינה, להאשים את המשטרה, להאשים את כוחות הביטחון, להאשים את כל מי שהיו ידו במעל ולא ידעו להתנהל ולקבל את המקום הזה ולפתח אותו כמו שהיה אמור לפתח אותו. אז זה להאשים את הארץ מתחת. דרך שנייה להאשים את השמיים ממעל. ויש כאלה מאשימים את הקדוש ברוך הוא. יש גם שמעתי כאלה כופרים שמאשימים. הרי ראינו, הרי זה חזל מפורש, זה לא משהו חדש מהיום. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. האחים, האחים של יוסף, כשחזרו ממצרים ופתחו את הסכים שלהם וראו בסכים שלהם שהושב כספם להמתחותם, מה אמרו? מה כתוב שם בפסוק? ויצא ליבם ויחרדו איש אל אחיו לאמור, מה זאת עשה אלוהים לנו? אומרת הגמרא בתענית דף ט עמוד א, מה זה מה זאת עשה אלוהים לנו? אתם אשמים, אתם מכרתם אותו, באשמתכם אתם סובלים עכשיו. ועל זה אומרת הגמרא שמה בתענית, שהבן של רבי יוחנן, הבן של רבי יוחנן שמה אמר, איוולת איש תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. אתה אומר, מה עשה לנו אלוהים? אוי ואבוי, חרד עלינו את החרדה הזאת, לקח 45 נשמות יקרות ותאורות, מה עשה אלוהים לנו? אנחנו אשמים, כי אשמים אנחנו. מה אנחנו נלך נאשים את המשטרה ואת המדינה? אשמים אנחנו. למה כל שנה היה נס והשנה לא היה נס? מה קרה השנה? מה קרה? הרי חייב להבין מה היה כאן, צריך לעשות בדק בית אשר בהפוך. אני אמרתי, עוצרים את הלימודים ועושים חשבון נפש. אפשר לעשות עכשיו פרשת השבוע, אי אפשר, הלב כואב, אפשר לא לבכות, אי אפשר לא לבכות. אתם תראו את התמונות לבד, אתם תפקו רק את הפרצופים של המלאכים האלה. ממש לב דואב. שלא נאשים את הקדוש ברוך הוא, מה עשה אלוהים לנו? זה לא הוא עשה, זה אנחנו עשינו. אומר הזוהר, אין הקדוש ברוך הוא מנהיג, אנחנו המנהיגים. אנחנו מנהיגים איך הוא ינהיג אותנו. אבל שם טוב אומר את זה על הפסוק, השם צלחה על יד ימיניך, אתה לוקח את היד ימינה, השם, הצל הולך ימינה. הולך על יד שמאל, השם, הצל הולך שמאלה. השם הוא כמו צלחה. למה? אתה מנהיג את הבורא ברוך הוא. אתה תהיה טוב, ירד טוב, ירד הגנה, ירד שפע, ירד ביטחון. אתה תתנהג רע, אז בבקשה, הוא לא מביא רע. כי הזוהר כותב קופטט וב וזוהר בעירה, הוא לא מביא רע. הוא רק מפסיק להשגיח והרע בה לבד. תשמעו טוב מה כותב הזוהר, זה מבעיל. אין הקדוש ברוך הוא מביא צרות על הבן אדם, הוא רק מפסיק להשגיח בו והצרות באות לבד. אם אתה תבין את המסר, כשאתה נכנס לבית בלילה ואשתך שואלת איך היה היום, אתה אומר לה רגיל, הכל היה בסדר. זה לא רגיל, זה לא רגיל. היה לך השגחה שחזרת, שעברת את הכביש, שנכנסת לשירותים, שיצאת, שלא עשית תאונה. זה לא רגיל. מה שהיה במירון יום חמישי זה עולם רגיל, ככה העולם מתנהג. ומה שקורה שם כל שנה זה נס. לכן אסור לנו בשום אופן להאשים את הקדוש ברוך הוא, להאשים את השמיים, לשאול למה. מה, אתה לא מאמין בהקדוש ברוך הוא דעבי דינה בלה דינה? מה, יש לך ספקות באמונה? יש לך שאלות על הקדוש ברוך הוא? אתה לא מאמין שהוא רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד? שיש לך ספקות מה הוא עשה? אנחנו יודעים, היינו יודעים מה הולך בחשבון שלנו בשמיים, היינו אומרים תודה שזה 45 ולא 450. כי זה יכול להיגמר הרבה יותר גרוע. אם היה איזה רמפה אחת נופלת וכולם נופלים על כולם, אתם ראיתם את ה... אתם הייתם שם, ראיתם את מה שהולך שם. מסות, מסות של אנשים. הרי זה לא נגמר היה ב-45, זה יכול להיגמר יותר, רק רחמיו על כל מעשיו. 45 גימטריה אדם, לא מתנהגים כמו בני אדם. לא מתנהגים כמו בני אדם. אז מה, אנחנו נאשים את הבורא ברוך הוא? אני אומר לכם, וזו הדרך השלישית להתמודד עם האסון הטרגי הזה, שקשה מאוד להכיל אותו בכלל בשכל ובלב ובהיגיון. שואל הרמק, אומרת הגמרא ברכות ה' עמוד א', רואה האדם שיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. זהו, זה
מה שהגמרא אומרת, כולכם מכירים את הגמרא הזאת ברכות ה' עמוד א'. שואל הרמק רבנו משה קורדוברו, שמה על הגמרא, הוא אין לו פירוש על הגמרא, אבל יש לו פירוש על הזוהר. אבל הוא מביא בפירוש שלו אור יקר את הגמרא הזאת, והוא שואל, איך אני יודע? רואה אדם מסורים באים עליו יפשבש ממעשיו. אפשר לתפוס אותי במאה דברים מהבוקר עד הערב. פה דיברת, פה לא כיוונת בקדיש, פה לא אמרת ברוך הוא וברוך שמו, למרות שזה חסידות. פה לא בירכת אשר יצר בעמידה, עשית אותה תפילת הדרך. פה לא, מיליון דברים אפשר לתפוס אותי. פה ביטלת תורה, פה לא נתת צדקה, פה העלמת עין מאחד נזקק. פה, מה, איך אומרת הגמרא, רואה האדם שיסורים באים עליו יפשפש במעשיו. איזה מעשי? מה, איך אני יודע על מה באים לו היסורים? הרי אפשר לתפוס אותי, באלף דברים אפשר לתפוס אותי. אומר הרמק שהשתבח הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו רק אנחנו עיוורים, לא רואים ולא שומעים ולא מדברים, אין לנו כלום. אם לא הוא שם פה לאדם, הוא יושים אילם או פיקח או חירש, הוא יפתח לנו את החושים לראות ולהבין ולשמוע על ידי התורה. והנה תראו מה הרמק כותב, איך ידע האדם על מה בא לו היסורים. זה תמיד יבוא מידה כנגד מידה. אם כואב לך העיניים, זה לא בגלל שהרגליים שלך רצו לעבירות, זה בגלל שהעיניים שלך ישבו בבית ופתחו את האינטרנט. אם כואב לך כיס כי הלך לך הכסף, זה לא בגלל שהסתכלת על בחורות ביפו, לא, זה בגלל שלא נתת צדקה, או בגלל שגנבת או גזלת או רימית או שיקרת עם הכסף. חייב שזה יהיה מידה כנגד מידה, ועל ידי זה אתה תדע על מה אתה צריך לחזור בתשובה. כי אם לא, אין שום טעם ליסורים. והשתבח שמו הקדוש ברוך הוא, לא רוצה לייסר אותנו. שובו שובו בית ישראל, ושובו מדרככם הרעה. איך אני אדע מה לשוב? טוב, עכשיו תיקח את כל הכולל הזה, את כל המוטיב הזה, את היסוד הזה, ולך תעשה מידה כנגד מידה למירון. מה המידה כנגד מידה? איך הם מתו? אם היה גזרה ש-45 ימותו, למה הם לא מתו בתאונת דרכים? אם היה צריך 45 למות, למה הם לא מתו בהרעלת קיבה? למה הם מתו בצורה כזאת? הרי זה ודאי איגרת, זה ודאי איגרת. ולמה מתו דווקא 45? אל תחשבו שהגמטריות והרמזים והעניינים זה עורבה פרח. זה לא עורבה פרח. זה הדרך שלנו להתמודד ולדעת מה קורה כאן, מה רוצה האלוהים מאיתנו. למה מתו בצורה כזאת? טרגית. שרמסו אחד את השני באופן מבעיל עד שלא נשאר בהם חיים. למה? למה מתו בצורה כזאת? כי אנחנו רומסים אחד את השני. זה פשוט וברור, זה חלק וגלט. אין כאן שום מקום לפלפל. אין כאן שום מקום לפלפל למה בא הדבר הזה. זה כתוב הכתובת על הקיר, עיוור מי שלא רואה. פתח את העיניים. למה באה הצרה הזאת? כי אנחנו שונאים אחד את השני, שונאים אחד את השני, זה למה? כי אנחנו לא באמת רוצים שלשני יהיה כיף, לא רוצים שלשני יצליח בחיים שלו. שהוא סוגר מרפסת, כואב לך הלב ואתה מתקשר לעירייה, כמה שאלות כאלה באו אצלי? כואב לך שהוא מתחתן ואתה עדיין רבה, כואב לך שנולד לו בן ואתה יש לך שלוש בנות. כואב לנו, לא אוהבים אחד את השני, אז פלא שבאים עלינו צרות כאלה? מה נעשה? אם לא הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, תראו איזה צרה איומה, אתה רק רואה את הפרצופים, הדמעות, אני אומר לכם, אני לא מפסיק לבכות. זה כואב הלב, זה כואב הלב. התחילה הפוליטיקה, והאוסנונת ההוא, והרב על הרב ההוא, והמפלגה הזאת על המפלגה הזאת, ומחקו את כל התורה, מחקו. בשביל מה? על מה מחקתם את כל התורה? בשביל הגאווה, בשביל כיסא, בשביל כסף? תראו שאומרת הגמרא בשבועות דף למתת ישראל, כולם ערבים זה לזה, אחד עושה חור בתא שלו, כולנו טובעים, והוא לא ייקח את הרשעים, הוא ישאיר אותם עוד, כדי שאולי יחזרו בתשובה, אבל הוא חייב לקחת מישהו. מידת הדין תיקח את הטובים, את הטובים שבטובים תיקח מידת הדין, לרסק אותנו, והצליח, הצליח לרסק אותנו. מי היה מסוגל בכלל לשיר בר יוחאי אחרי האסון הזה, מי? מי היה יוכל בכלל לשבת על שולחן שבת? אני והרבנית אוכלים, אנחנו לא היה לנו שבת בכלל. איך אפשר? איך אפשר להתקדם הלאה? אם אתה רואה כזה אסון, אם השם לוקח אותנו ומנער אותנו, תחזרו בתשובה, תחזרו בתשובה. ולא חוזרים בתשובה. וממשיכים לסנוע אחד את השני. עד מתי? מה צריך עוד לקרות? מה צריך עוד לקרות? אני אומר לכם, זה הקש ששבר את גב הגמל.
הדבר הזה, ילדים בני 13 באים לתנה, לרבי שמעון לרקוד, באים לספוק קדושה ובסוף סופגים, סופג אותם מלאך המוות. מה צריך לקרות? מה עוד צריך לקרות כדי שנתעורר? הביא לנו קורונה איומה שעשתה שמות והשביטה את כל קומת הקדושה. שיעורי תורה התבטלו, מניינים התבטלו, סמינרים, ישיבות, בתי כנסת ביטלו אותם. את הכל לא התעוררנו. ואמרתי לכם פה כשהיה קורונה, למה שם לנו מסכה על הפה? כי אנחנו מדברים רע אחד נגד השני. מדברים רע, אז הסתים לנו את הפה. כנראה זה לא הספיק. אז אמר, את זה אתם לא מבינים? אז תבינו את זה. ופחד אלוקים, אם גם את זה אנחנו לא נבין. פחד אלוקים. איך אמר הרב לאו, השם ישמור אותו, האבא? אמר, למות ביחד אנחנו יודעים. לחיות אנחנו לא יודעים. תראו, למות ביחד, כולם ביחד, עוזרים, פתאום מביאים לבית חולים אוכל בשבת לאנשים, למסכנים, באים, שואלים, אתה צריך משהו, בוא נעזור לך עם, עם הקבורות, בוא, למות ביחד אנחנו כן יודעים, אבל לחיות ביחד אנחנו לא יודעים. כואב לנו שהשני מצליח, כואב לנו שהשני עולה, ועומדים על הבמה ומעבירים ביקורות, אני מדבר על עצמי ואני עושה על זה תשובה, מעבירים ביקורות אחד על השני כל הזמן, כל הזמן בביקורות וכל הזמן בכתרוגים. אז מה אתה רוצה? כתוב בפסוק, אל תשת ידך להיות רשע עם את חמאס. מי זה הרשע? זה הסמך מם. על פי שתיים עדים יקום דבר. סמך מם בא ומקטרג על הבן אדם. הוא צריך עוד מישהו שיצטרף איתו. מי מצטרף איתו? איזה יהודי שמדבר לשון הרע. הוא מצטרף לסמך מם ושתיהם נהיים עדים נגדו בשמיים. אם היינו יד אחת כבר המשיח היה בא מזמן. וכותב החפץ חיים, בית שני נחרב על שנאת חינם, יומד אפתט, בית שלישי לא ייבנה עד שלא ייגמר השנאת חינם. לכן אומרים הגמרא ביומד אפדלת בירושלמי, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, מעלה עליו כאילו הוא החריבו. כאילו אנחנו החרבנו את בית המקדש, כי עדיין יש את המונע של שנאת חינם. אז מה נעשה? אתה רואה דברים כאלה? לא מבין, השכל לא תופס. ואיפה היה רבי שמעון? כנראה גם הוא כבר לא היה יכול לעשות כלום. הוא בא להתפלל, הקדוש ברוך הוא אמר לו ערף, אל דבר אליי יותר בדבר הזה. מה אתה רוצה שהם יגיעו לאיזה תודיות התחתונה? לפעמים כואב, צריך לחתוך, יחתכו, אולי הם מתעוררו. אנחנו רומסים אחד את השני, רומסים. אם היה גזרה על 45 שימותו, שימותו בתאונה, שימותו בפיגוע. למה הם מתו בצורה כזאת? זה הכתובת, כותב הרמק, מידה כנגד מידה, ככה זה יהיה. הוא עדין באדם עצמו ומה שקורה איתו, הוא עדין באומה בכללותה, כי כולנו נקראים אדם, כמו שאומרת הגמרא סמך א' יבמות, כולנו זה אדם אחד, אנחנו ערבים זה לזה, שבועות למתת. אז אם משהו קורה לכולנו, הכתובת על הקיר, עכשיו בבקשה, כל אחד שיציל את נפשו ואת נפשות אנשי ביתו, ויתחיל לעשות חשבון נפש על אהבת חינם. על להפסיק לקטרג, על לשמוח בטוב של השני, שיהיה לו מברוק, לא ממך לקחו, לא מהכיס שלך לקחו והביאו לו. במקומך יושיבוך, משלך ייתנו לך, בשמך יקראו לך, ממזיין יומה. מה אתה? אין לך יראת שמיים? עד מתי? תסתכלו על הפרצופים אחד של השני, כולנו בני איש אחד אנחנו. כולנו בני איש אחד אנחנו. ואמר הקדוש ברוך הוא, איך אתה רוצה שאני אתנהג אליך? אתה תתנהג לחבר שלך. כי במידה שאדם מודד, בא מודדים לו, סוטה דפתת. אתה תהיה טוב לבריות, השם יהיה טוב איתך. אתה תהיה רע לבריות, יהיה רע איתך גם כן. אני חייב להגיד לכם שהקדוש ברוך הוא לא יצר אותנו כדי שנבין. אנחנו לא מבינים למה. ספקולציות, עניינים. הוא יצר אותנו כדי לקבל. אנחנו צריכים לקבל את הגזרה ולהמשיך הלאה, לנסות בין השורות להבין מה הוא רוצה מאיתנו ולהתקדם. אבל חס ושלום שיהיה איזשהו ערעור קל שבקלים שהיה כאן איזה דין בלא דין. ואם הייתם שואלים אותי למה באמת בא האסון הזה, אז הרמק כותב שלפני שיבוא משיח צדקנו, יהיה חייב הקדוש ברוך הוא לצרף את האומה. זאת אומרת, יש מלא דתיים עם לב שחור. מלא, מלא, מלא. יש כאלה, יש להם חצי לב שחור.
יש כאלה לשליש ולרביע גם שמענו. יש מלא כאלה שהם נוח להם. כבר אנחנו בחברה דתית, הילדים בזה, עם הכיפות, עם הזקנים, עם הכל, ועם האינטרנט, ועם התואבות, והכל. אם הייתם יודעים מה הולך בתוך החברה, אם הייתם יודעים, רק איזה מישהו עושה משהו משתיקים, אל תהיה מויסטר, משתיקים. אם הייתם יודעים מה קורה, זה שהלך 45 זה רחמנות עלינו. מה יעשה הקדוש ברוך הוא לפני שהוא מביא את המשיח? מנקה, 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 לא צריך את כולם. אני צריך good quality group. אני צריך קבוצה איכותית של יהודים, ירי שמיים, אוהבים אותי, שיקבלו את המשיח. אני לא צריך את כל החרטה מסביב. לא צריך אותם. אומר הרמק, לפני שהקדוש ברוך הוא יביא את המשיח, הוא יביא ניסיונות קשות באמונה. מי שיש לו סיגים בלב שלו, הוא ייפלט החוצה. הוא ייפלט החוצה. מה, זה מה שעשה לנו? באו לרבי שמעון? באו לחגוג ילדים? עזוב, יאללה, עזוב. לאט לאט נכנס לו טינה בליבו, ועוד קצת ועוד קצת, עד שהוא ייפלט החוצה מהדת לגמרי. אולי יישאר עם כיפה, גם יישאר עם כובע שחור, אבל הוא כבר אין לו יראת שמיים. ייפלט החוצה. ולכן תראו שהניסיון הזה הוא אחד מהניסיונות לפני ביאת המשיח, לראות ניסיון שאין לו היגיון אנושי בכלל בשכל. צעירים, מסכנים, באו לחגוג, באו לראות את רבי שמעון, באו לשמוע אילולה, לשמוע דברי תורה מצדיקיה. מה קרה? למה? ריבון העולמים, למה? למה? מי שיהיה לו ספקות וסיגים בלב, שישאר הוא עם הלמה שלו, ואנחנו נלך ונבטח בהשם. ונלך עד הסוף עם הקדוש ברוך הוא. וגם אם אנחנו לא מבינים, הוא לא יצר אותנו להבין, הוא יצר אותנו לקבל. אנחנו מקבלים, שותקים וממשיכים הלאה בעידו מהארון. בעידו מהארון, מיד זכה אהרון, וידבר אדוני אל אהרון לאמור יין ושחר על תשת, אתה ובניך איתך. תשתוק, תשתוק, תקבל, תכאב, תחזור בתשובה, תתקן את השנאת חינם של עצמך עם הסובבים אותך, ותתקדם הלאה. ולכן יהיה עוד הרבה ניסיונות, לצערי הרב, זה מה שכותב הרמק, אני מקווה שזה האחרון. שלפני שיבוא המשיח, לא רק כלפי האומה, כל אחד במשפחה שלו, ניסיונות באמונה, שזה הפך ההיגיון, אבל למה, אבל למה? שמתי אותו בישיבות, שמתי אותו, הבאתי לרב עובדיה להיות הסנדק שלו. זה כסף, הבאתי לו מורים פרטיים. איך יצא דבר כזה? איך? אני השם שבישיבה היה איזה אחד נבל עם פלאפון שיראה לו תואבות, והוא השתגע, הסתובב לו הראש ויצא לתרבות רעה. מה אני השם? מה אני השם? הרבה שאלות, הרבה שאלות יהיה. כמה אנשים צועקים עד השמיים זעקת הדל ואין מי שיושיע להם? יהיה הרבה ניסיונות. למה זה נקרא חבלו של משיח? אומר הזוהר שלפני שיבוא משיח צדקנו הקדוש ברוך הוא מושך חבל. מקצה העולם עד הקצה השני של העולם, ונותן לכל היהודים לתפוס בחבל. והוא מתחיל עם ניעורים קטנים, מי ראוי להישאר. ניעור קטן, טק, לראות מי מחזיק, מי מחזיק, מי לא מחזיק, מי לאדוני אליי. וזה צריך לערער את יסודות הדת. ניעור ראשון, אינטרנט, טק, בוא נראה מי הולך. אתם יודעים כמה אנשים איבדו את העולם הבא שלהם בגלל האינטרנט? כמה אנשים תואבות, ראשי כוללים, דיינים, עזבו את הכל והלכו. אתם יודעים איזה סיפורים באים אליי, תצלן האוזן בשמוע, אני לא רוצה אפילו לקטרג. אחר כך מביא עוד ניעור. מי שלא הצליח להחזיק בניעור, טק, נופלים איזה כמה אלפים, נופלים. ממשיך עוד ניעור, עכשיו התחיל אייפונים, טק, מתחיל עוד. אנשים מאבדים את הכל, נופלים. מתחיל בפריצות. לא בפריצות ביפו, בפריצות בגאולה. לכו תראו נשים עם בגדים ועם פאות, או מסולסלות ומצחקקות ומבוסמות. טק, עוד כמה אלפים נופלים. עכשיו צריך לערער להם את הדת לגמרי. בוא נראה מי יחזיק איתי. מתחיל עם הרבנים, שהרב ההוא יצא על הרב ההוא, והרב ההוא יצא את הרב ההוא, והרב ההוא בוא עוד ניעור. טק, עושה עוד ניעור. מה, זה התורה? אלה רבנים, אלה חכמים, מהם אנחנו לומדים? נופלים עוד. כמה? אחר כך מביא קורונה. טק, עוד ניעור. מה? עזוב, כבר אני לא מתפלל, כבר גם ככה, איזה אחד אמר לי, אני כבר לא מתפלל מאז הקורונה שסגרו את הבית כנסת, לא מתפלל, לא הולך. אתה רואה, הנה נפל.
ואז מביא לנו אסון כזה, שזה וחד ניעור, ניעור חזק, טק, מי יש לו ספקות פה? מי פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה? אוי ואבוי מי שליבו פונה היום לעבוד אלוהים אחרים, שיודע לו שבנפשו זה ישיג אותו. אנחנו מאמינים ובטוחים בהשם אלוקי ישראל, שכל מה שהוא עושה הוא עושה לטובה, ואנחנו אוהבים אותך קודשה בריחו. תגאל אותנו כבר גאולת עולמים. ולכן אנחנו בצער לקראת החבלים האלה של המשיח, כמו שכותב רבי חיים מוולוז'ין, שכשיבוא הדור של המשיח ויהיו ניסיונות באמונה, זה יהיה כמו אדם שנכנס לתוך מערה של רכבת. כבר קילומטר הוא הולך במערה של הרכבת, יש לו עוד קילומטר אחד והוא יוצא, כי רצה לעשות קיצור דרך, לא רצה לעבור את ההר, היה לוקח לו כמה ימים. ופתאום, באמצע שהוא, באמצע המערה, זה קילומטר לצד הזה, קילומטר לצד הזה, הוא פתאום שומע. שומע את הרכבת. הוא שם אוזן על הפסים של הרכבת, כן, הרכבת מתקרבת, פתאום הוא מרים את הראש, הוא רואה את הפנס של הרכבת מתקדם לעברו. לברוח קילומטר הוא לא יצליח, הרכבת יותר מהירה ממנו. לזוז לצדדים אין, זה מערה צרה, אי אפשר לזוז לצדדים. לא נשאר לו ברירה, אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, הוא עם הציפורניים קופץ על הקיר, וחורט עם הציפורניים את עצמו עד שהרכבת תעבור. אומר רבי חיים מוולוז'ין, כך יהיה בדור האחרון, שלפני שיבוא המשיח יהיו ניסיונות, כל מיני ניסיונות באמונה, לבדוק מי יחזיק עם הקדוש ברוך הוא בציפורניים, היא לא עוזב את החבל למרות כל הניעורים, כבר אין לי כוח, כבר קשה לי. תלמד תורה, פתחין ספרין ומתנחמין בגלותה, כותב הזוהר כתיסה. אנחנו מאמינים שאין רחום וחנון כהשם אלוקנו, וכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטובה, והכל ברחמים מרובים. אז מה צריך לעשות? צריך לבוא לבתי כנסת, ללמוד תורה, להתחזק באהבת אחים, אהבת חברים. מעכשיו תחייך לכל בן אדם שאתה רואה, תחייך, מה יש? גדול על מלבין שיניים לחברו ממשקה וכוס חלב, קוב י' מסכת כתובות. תראה אנשים, תשאל אותו לשלומו. לפעמים נתת תפיחה על השכם למישהו, חייכת, קרצת, נתת איזה מילה טובה, או הרמת אותו, עשית לו את היום. כמה זה עלה לך? לא עלה לך כלום. הרמת בן אדם. מה הבעיה לבוא לרב, להגיד לו נהננו מהשיעור? אני לא צריך את זה, כן? אבל יש כאלה, מעבירים שיעור לשלושה אנשים. כואב לו, הוא מכין שיעור, שלושה אנשים מגיעים. תבואו, תרימו אותו, תגידו לו יפה. רואים בחורי ישיבה, תוציא 100 שקל, תשים לו בכיס. מה הבעיה? מה הבעיה? בקטנות אתה קונה את העולם הבא שלך, בקטנות. כמה אתה צריך אינטליגנציה רגשית, תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה, מה קורה, מסכן, תראה את הטלית שלו כבר. 20 שנה הוא מתפלל איתנו טלית שחורה. תקנה טלית מתנה, הנה, מישהו הביא לי 10 טליתות כדי שהוא ירגיש טוב, מותר מפני השלום לשנות. מישהו הביא לי 10 טליתות בבית, הנה, קח לך אחד, אני לא צריך. הנה, הרמת אותו, הרמת אותו. מה הבעיה? יש לך ספרים בבית שאתה לא צריך? תביא איזה ספר מתנה לזה שמתפלל על ידך בבוקר. תגיד לו, הנה, אני רואה איך אתה מתפלל, חיזקת אותי. בבקשה, קח משהו. קצת אינטליגנציה רגשית, קצת להרגיש את השני, קצת להתרומם. מספיק עם השנאה, מספיק עם התחרות, מספיק עם הכבוד והשררה והגאווה והכסף, ושלי ושלי ושלי. לא תיקח גם את שלך. לא אומר הפיוץ, מח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. אז זה אדם צריך לעשות חשבון נפש. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ירחם על עמו ישראל, ויגאל אותנו גאולת עולמים, שבעזרת השם לא נשמע יותר צרבחה וצעקה ברחובותינו. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבך, חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. ויכון אביה מכון ומחייד יכון בית ישראל והגלה בזמן קריב ונמרו אמן יש אמר הבא מברך לעלם ולמם היה התברך להסתמך להתפאר ותאמר ותנסה ותהדר ותעלה ותלל לשמהת לקודשה וריחו ללה מן כל וחדה שירתת וחדה ונחמתה למם ומה ואמרו אמן על ישראל ורבנן ותלמידיון ולכל תלמידי תלמידיון נזכין בו את הגדיסה דיבת הדין ויוכל אדם ואתר
ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן.